אחרי שהייתי אצל עופר כל הערב, פגשתי חבורה של מוסיקאים. מיסטר מייקל, what is your last name? אני לא מזלזל, אני שואל מה השם המשפחה שלך. אתה רוצה להגיד מייקל ג'ורדן או מייקל ג'קסון? אני לא יודע את השם המשפחה, what's your last name? מוכרח, stupid Israelis, אתה יודע. טוב, הוא קצת... לא רוצה, לא צריך. לא, הנה, הנה, מייקל, זה היה נאם. מייקל וואט, מייקל וואט. למה לא שואל? Tell me your name. מייקל וואט. נשר. מייקל נשר and צ'רלי גולדברג. היי, גוד איבנינג. And מיסטר פאז מלאמן. היי, גוד איבנינג. And the last but not the least. אוהד. אוהד. למה לא בקרא שם משפחה? Wait a minute. Last name, אוהד? אוהד תהילה. Sorry? Kehila. What community? Community. Michael, you are in a good mood today? No. You're lying. No. You are in a great mood. Charlie is the best singer around here. Around the block.